טוב, זה מה שהיה חדר אוכל, ועכשיו כנראה יהיה ארכיון. אני הולכת לכאן. מדרגות, דלת. כאן ה... שם היה חדר קילופים. דברים של הארכיון. אחרי מפלסים. חדרים. דברים. אליאס לא נמצא. עוד חדרים. הנה הארכיון, המפתח היה בדלת, אז נכנסתי. פה זה המטבח זיכרונו לברכה. כאן היו כל מיני, זה היה החדר של ראובן, חדר... הנה, אפילו עוד נמצאת פה המכונת שטיפה. השאירו אותה בתור זכר ל... וזה השולחן של המבשלות, אם אני לא טועה, שעבר לכאן. הנה עגלת הגשה. שמרו אותה. מכונה של השטיפת כלים, שם זה חדר אוכל. אפילו את המעברר השאירו. וואל. טוב, זה היה, שם רחצנו כלים או משהו, אפילו סינור. העגלות של המגשים לוותיקים שכבר קשה להם ללכת בחוץ. הצינורות של הקיטור, הקופסאות של כל מיני... הארכיון. של אליאס, כיסאות מהחדר אוכל מחכים פה, פה זה היה המעבר בין המטבח לחדר אוכל. הנה, המכונת כלים עדיין עומדת על תילה. הדור. פה זה לא השתנה. אין פה אף אחד, אבל זה פתוח. טוב, הם חושבים שאף אחד לא יבוא, והם כמעט צודקים. פה זה העניין של המזגנים האלקטרונים. כמה שנים יש לזה? המתגים של החשמל ששולטים על המעברירים, על התנורים, על כל מה שהיה במטבח ובחדר אוכל. היה מותר לגוע בזה רק ליודעי סוד וכן. יש פה עוד. עוד חשמל. הנה, הוא המקום יציאה של הדברים הרחוצים. חלקים מוכנים להתקנה. שם זה עגלות המתקנים לצלחות. הנה חדר האוכל שלנו. אפילו הפסל של מאיר פרלמוטר. עבודות שרוס מתלתה פה בתור אחראית. והנה בחוץ כבר דגלים מוכנים ליום העצמאות. איזה ציור יפה, תמיד חשבתי.
טוב, הנה חדר אוכל ריק ומרוקן. זהו. פה החיבורים בשביל העגלות של האוכל ושל החמה והקרה. למעלה. שם אני עמדתי עם הדיאטה תמיד. שם זה למי שרוצה סודה. כך נראה השכונה. עדיין יש שם עבודות. הנה המחיצה, אחת המחיצות. היציאה האחורית של חדר אוכל. רצף עבודות שכל מיני כיתות עשו, ילדים, ושמו לנו לקשט את חדר אוכל. ועוד אחד. זה נשאר מאיזה מסיבה. פה זה המחסן שלה. תמיד זה היה. כל מיני. שמה כנראה של הדברים, דברים קרים. כל מיני. דברים שלא נמכרו. זה עדיין קיים. מאוחסן אפילו. יפה. חלק מהשולחנות של חדר אוכל. חוצה. מה זה? אני לא יודעת. יודעת מה זה? טוב, זה מבט החוצה. שם מרים, מרים מרום גרה, נפטרה לפני שבועיים או משהו. הייתה גם הספרית, גם המבשלת. עוד עבודות כאן. תמונות של חברים וחברות, חלקם כבר נפטרו. ביציאה. פה היה צמח שאף אחד לא מטפל בו, אז הוא כנראה נפטר או לא. טוב, ואני יוצאת. ביציאה, עגלת הניקיון. מאשרה את זה כמו שמצאתי, נעול. דברים מוכנים לסידור, אליאס מסדר לאט לאט את הארכיון, שובר לכאן מהמקום הקודם. פה היה קירור משהו, לא יודעת. וזה היה הכיתור. ופחי האשפה. הנה הכניסה הראשית, המועדון. כניסה הראשית לחדר אוכל, לא השתנתה, דגלים בשביל יום העצמאות כבר. אני עולה. ככה זה נראה מהכניסה הראשית. זה היה הבוס של בעלי, דודי, לייזה. נפטר גם, חדר אוכל מכאן. הדואר. זהו. לא חמדות. עכשיו יש עוד אחד על יד המועדון. בשביל הוותיקים שלא יכולים כבר לעלות מהמדרגות.